las intensas lluvias han azotado varias zonas de Colombia y las inundaciones y los deslaves registrados en los últimos días han destruido viviendas y caminos, además de muertos y desaparecidos. El desbordamiento del río Manco en Santander causó una avalancha que arrastró a varios miembros de una familia. Río de Janeiro continúa en estado de alerta luego de que al menos 4 personas murieran por las fuertes lluvias del fin de semana y de que decenas de familias quedaran desalojadas por los derrumbes y las inundaciones en la ciudad más emblemática de Brasil. Desde la madrugada de este lunes, personal de bomberos y de la defensa civil atiende a la población afectada y continúa con la búsqueda de un joven de 21 años que fue arrastrado por una corriente de agua en la región metropolitana. La zona oeste de la capital fluminense, así como la región metropolitana de Río, fueron las áreas más afectadas por los aguaceros que en tan solo 2 días sobrepasaron los cálculos estimados por los meteorólogos para todo el mes de marzo. Victoria de Benjamín Netanyahu, aunque a la espera de ver si podrá formar gobierno. Los sondeos a pie de urna en las elecciones legislativas celebradas en Israel otorgan a su partido Likud 36 o 37 escaños frente a los 32 o 33 del centrista azul y blanco de Benny Gantz. No obstante, y tal como se preveía, ambos se quedan muy lejos de la mayoría en la Knesset, que cuenta con 120 diputados. En estos los terceros comicios que se celebran en lo que va de año, habrá pues que esperar a los resultados oficiales para ver si se termina con el bloqueo político. Un robot persigue a un dron a 60 metros de altura. El objetivo, arrebatarle la pelota amarilla. ¡Ahora! ¡Qué buena, niño! El robot se mueve solo, nadie lo dirige. Es capaz con sus sensores de cambiar su trayectoria en tiempo real. Entrenan para participar en el concurso más importante de robótica aérea, pero no solo eso. Con experimentos como este se diseña el sistema operativo del coche del futuro, un coche que será volador y autónomo y que se prevé que esté en funcionamiento dentro de 10 años. Eso no significa que en 10 años la gente vaya a concesionar y se compre un coche volador, pero sí las primeras pruebas y los primeros pilotos en los que se va a validar y a empezar a usar este nuevo tipo de vehículo. En Villacarrillo, Jaén, el futuro ya es presente. Aquí está el único aeropuerto de Europa donde se prueban vehículos aéreos autónomos. Algunos ya se utilizan. בעוד שבוע ערב תשעה באב יפקדו אלפים את הכותל ויקוננו על בית המקדש שחרב, אבל יש המצפים ליום שבו תינתן ההוראה לבנות את בית המקדש השלישי. עמיחי שטיין פגש את האנשים שחיים ונושמים מקדש יום-יום. הכותל, השריד האחרון של בית המקדש. מקום שבו מתפללים מדי יום ביומו בציפייה שיקום במהרה. אבל האמת לא בטוח עד כמה זה דחוף ליהודים. למה להם לסבך עצמם עם יותר מיליארד מוסלמים? אבל יש מי שהחלום אצלם חי ונושם. מחכים לרגע ולשיחת הטלפון מאריאלה הממשלתית, שתאמר להם חבר'ה, לכו ותקימו את בית המקדש. יאיר בן דוד, בעל תואר ראשון למשפטים וניסיון חיים בגידול קורבנות. כאן בחוות קשואלה הוא מגדל את הדור הבא של הכבשים שאמורים לעלות לעולה על המזבח. אנחנו מגדלים צאן, גם כבשים וגם עיזים לבשר. אנחנו מגדלים אותם, מנסים לגדל אותם בצורה כזאת שיהיו קשרים לקורבן, זאת אומרת ללא מום. לגדל בלי מום זה לדאוג שאין פגיעות חיצוניות שרואים אותן גופניות, שהם בעצם נחשבים כמומים. אולי תופתעו לשמוע, אבל גם הכבשים התמימים, שבסך הכל מפנטזים על היום שבו יועלו לעולה על המזבח, גם הם נתקלים בבירוקרטיה הישראלית חסרת הפשרות. מספר 6 על האוזן שמשרד החקלאות שם לכל כבשה או עז או גדי, וזה עושה מום. זאת אומרת שהכבשה או העז הזאת לא יכולה להיות קורבן. מה ניסיתם לעשות כדי למנוע את זה? ניסיתם? אנחנו ככה, קודם כל מנסים לקרוא למשרד החקלאות כמה שיותר מאוחר. זאת אומרת, אם יש לנו משחק בין חודשיים לשישה חודשים, אנחנו מנסים שזה יהיה כמה שיותר קרוב לגיל 6 חודשים של הגדי או הטלה. אם ייבנה בעזרת השם בית המקדש, אז יש הספקה של בעצם גדיים שהם ללא מום. הייתה משויפת קשה של ארץ ישראל. ובעודנו מדברים, יש מי שעבורו זה לא דיון מופשט, אלא דרך חיים, שבה לומדים ומתרגלים את הפרקטיקות של הלכות המקדש לקראת בניית הבית השלישי. תסתכלו,
מוזר אולי ככל שישמע, רק בשבוע שעבר נפגשו ביצהר נשים למען בית המקדש, ועברו סדנה שנועדה ללמד אותן כיצד להקריב קורבן סולת למי שידו אינו משגת בקניית עולה. כותבים פה, לפי שיטת רבנן ראשי. והיכן מקריבים את הקורבנות? על המזבח. זה שאבניו נאספו בים המלח ונבנה בימים אלו מאבנים שברזל לא נגע בהם, לשון הציווי. אבנים מתוך ים המלח, אבן גדולה למזבח. והיכן יעמוד המזבח עד שיועבר למתחם בית המקדש? בינתיים הוא ימצא מקום זמני. כאן יש לנו את ארון הברית בעצם, שזה המקום הכי קדוש שרק הכהן היה מגיע אליו. שאיפה שלנו שבתחנה הבאה יהיה בבית המקדש. כל הכלים שנמצאים פה בעצם בתוך הקדוש וגם התערוכה שלנו, הם בנויים כדי להעביר אותם לשם. בימים אלו שוקדים על הכנתו של המזבח. והיכן הוא יעמוד עד שיועבר למתחם בית המקדש? משכן זמני כבר מחכה לו. אנחנו בהחלט מאמינים שזה יהיה. אנחנו, כמו שהאמנו שמדינת ישראל תקום, אנחנו מאמינים שאנחנו גם בית המקדש יקום. זה עניין של זמן, זה עניין שמספיק אנשים ירצו את זה. אני חושב שיש תנועה מאוד גדולה היום לטובת בניית בית המקדש. ולמכון הזה מגיעים תלמידים באלפיהם, מקבלים שיעור בהיסטוריה, מטובל בשאיפת הגאולה. שלושה כלים עמדו בהליכה בבית המקדש. הכשרת הלבבות, זה בעצם המטרה, להכשיר את הלבבות, ומכאן אני מעריך שאחרי שהלבבות יוכשרו, יהיה פשוט מאוד למנות בית המקדש. יש כ-13 ארגונים שונים שעוסקים בתנועות המקדש, בגישה בזכות התפילה להר הבית, וגם בכינון בית המקדש השלישי, לפעמים חלק מהשיח שלהם זה גם כולל את הריסת המסגדים. שעד כמה שאני יודע, ממומנים על ידי משרדי ממשלה בתחומי תקציבי החינוך, התרבות והדת. סדר גודל של מאות אלפים של שקלים בשנה. כשעמדתי ליד כיפת הסלע, יום שחרור ירושלים, אמרתי לעצמי, ודאי עוד מעט תבוא מסעית של הרבנות הצבאית עם איזה ארגז ענקי, יפתחו אותו, יוציאו מנורה וידליקו את מנורת המקדש כמו שעשו החשמונאים. אבל לא האמנתי שאנחנו 50 שנה אחרי זה נשאר באותו מצב. מכון המקדש נמצא בלב ליבו של הרובע היהודי, מרחק נגיעה מהר הבית. הוא צריך הרבה, גג שעה-שעתיים של עבודת סבלות, כדי להביא מכאן את כלי המקדש על מקומם הראוי. המזבח הזה, כמו שאנחנו רואים אותו, ניתן לפרק אותו, להביא אותו תוך שעות אחדות למקום המקדש. שזה 100 אנשים, אבל תוך 3 שעות אפשר לבנות את המזבח במקדש. אם היית יכול היום לקחת את זה להר הבית, הקרבת הקורבנות יכלה להתחיל. בדיוק. אנחנו מחכים, במקום שבתשעה באב, כולם ישבו לבכות על החורבן, מחכים לאישור של ראש הממשלה, הדלת פתוחה, ואנחנו יכולים להתחיל את העבודה. הכהנים, אולי בציפייה לג'וב החדש, שיפור בתנאים ובמשכורת, כבר עומדים בתור. יש היום 40 כהנים בארץ ישראל שכבר הזמינו בגדים לפי מידה. אתה שולח SMS, 40 מתייצבים לעבודה. הבגדים האלה הם הבגדים התקינים. מה שאתה רואה פה זה עלה 100,000 דולר רק להכין את הבגדים האלה של הכהן הגדול. אנחנו גם עורכים תרגילים במכון המקדש, תרגילים של לקראת פסח, לקראת חג הסוכות וכדומה. האנשים מתאמנים כמו כל צבא שמכין את עצמו. גם אנחנו מכינים את האנשים. הכלי היחיד הזה הוא דגם ולא כלי אותנטי שנעשה על פי הכללים, כיוון שלפי המסורת הארון נגנז בקודש הקודשים במעבה האדמה, כך כותב הרמב״ם, במטמוניות הכלכלות. אתה יודע איפה זה המטמוניות הכלכליות האלה? מותר לספר שהרב גורן זצ"ל ורב גט זצ"ל, הרב של הכותל, הם היו בדרך להגיע, הם התחילו בחפירות להגיע לשער, בסוף הממשלה סגרה את הדרך. ואנחנו יודעים היום מה הכיוון, איפה לחפש את זה, אם וכאשר נצטרך? זה בינתיים לא לסיפור. הכיוון הנכון הוא נשמר עדיין בסוד לאלה שיודעים את התהליך.
אבל לא כולם מתלהבים ממה שראינו בכתבה. לעם היהודי כידוע היו ניסיונות עם בתי מקדש שהחזיקו מעמד כל אחד קצת יותר מ-400 שנה, עד שהחריבו אותם שליטים אכזריים. אבל המחריבים, אומרים חז"ל, היו רק הכלי. הסיבה האמיתית היא שנאת החינם, השחיתות והרוע שפשט בקרב העם. בניין המקדש עכשיו הוא למעשה חסר משמעות. הוא חסר משמעות כי הסיבות שבגללו הוא נחרב עוד לא תוקנו. הבית עצמו, בית האבן עצמו שנמצא במקום הקדוש ביותר לעולם ולעם היהודי, איננו בעל משמעות כפי שלמדנו מדברי הנביאים, אם אין בו את התוכן העמוק שהוא צריך לייצג אותו. יש סיבות שבגללם הבניין הזה נחרב. הוא נחרב בגלל שאנשים שחיו לידו כאן, ממש פה, במקום שאנחנו דורכים בו עכשיו, לא היו מסוגלים להגיע להסכמה. הם נלחמו אחד בשני, הם רבו אחד עם השני. אני מתגעגע למקדש, אני לא בא ממקום של מה פתאום מקדש. אני מתגעגע למקדש, ואני גם אוהב את ההתכוננות הזאת. אבל היא לא רצינית בעיניי. צריך לדעת שהבניין של המקדש הוא שיאו של תהליך, ולא תחילתו של תהליך. אנחנו לא יכולים לסנוע שנאת חינם, ולהגיד, אז בואו, אנחנו שונאים שנאת חינם, אז אי אפשר לבנות מקדש. תבנה מקדש ותראה שאנחנו נתחיל לאהוב באהבת חינם. זה עצמו, כפי שאמרתי, המקדש. והיה באחרית הימים, נכון יהיה הר בית השם בראש ההרים, וכתתו חרבותם לעיתים וחניתותיהם למזמרות. לא יישא גוי אל גוי חרב ולא ילמדו עד מלחמה. כך מתאר הנביא ישעיהו את ימי המקדש. תיאורים שנשמעים אוטופיים כמעט מושלמים. אבל גם המרואיינים בכתבה מבהירים שהאזרח הממוצע, אם לא זכה להיות כהן או לוי, ימשיך לעבוד יום ביומו לשלם ארנונה ומיסים. אז נכון, הכל יהיה בקדושה, אבל די מהר גם תגיע החזרה לשגרה.